ותסבירו איך זה עובד. הכלים החד פעמיים שהם לקחו הרי בחשבון מה שאתה אומר, שיש עשויים מכל מיני חומרים אחרים. חלקם באמת יכולים לעזור. אבל הכוס הכי טובה לשתייה היא כוס זכוכית. ולא יקרה לך כלום אם תשטוף אותה. ממש כלום. כל שתייה חמה או אוכל חם שאתה או את מניחים על צלחת חמה, אז קודם כל תדעו, אתה עכשיו אוכל, נגיד שמו לך צלחת פלסטיק חמה, חד פעמית, לא הצלחת חמה, הצלחת היא רגילה, טמפרטורות לחדר. ואתה מניח עליו למשל אוכל רותח, מרק.